שמי דותן לינדנברג, עורך דין משנת 97, משרדי עוסק בנזקי גוף, כולל תאונות דרכים, תאונות עבודה ורשלנות רפואית. במקרה של תאונת דרכים שיש ביטוח חובה, יש אחריות מוחלטת. מה זה אומר? אתה תובע את הביטוח חובה של הרכב שלך. לא משנה מי השם בתאונה. תאונת דרכים היא לא רק התנגשות רכב ברכב, יש מקרים נוספים. למשל, מקרה שילד רכב על אופניו ונבהל מרכב שחלף. הילד נפל ונפגע. האירוע הוגדר כתאונת דרכים. או מקרה שנהג מסעית ירד במהירות מהמסעית, החליק ונפל. עצם הפציעה שלו מוגדרת כתאונת דרכים. זאת אומרת שיש בחוק, חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים, מקרים נוספים שנכנסים לגדר ההגדרה, פרט להתנגשות רכב ברכב. מקרה שהולך רגל נפגע מרכב חולף שאין לו ביטוח. הוא לא יכול לתבוע ביטוח חובה, הוא תובע גוף שהמדינה הקימה לצורך כך, שנקרא קרנית. מקרה של נהג שנוהג בלי ביטוח ונפגע בתאונת דרכים, הוא לא יכול לתבוע את קרנית, אבל אם הוא לא אשם בתאונה, הוא יכול לתבוע את אותו גורם שגרם לתאונה. אני וצוות המשרד שלי נשמח מאוד לעמוד לרשותכם בכל הנוגע לתאונות דרכים.